ערב שבת שלום, אחים ואחיות יקרים, פרשת ניצבים, וזה רבותיי השבת שאומרת לנו, הנה ראש השנה הגיע. אתם ניצבים היום, כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושבטיכם, כל איש ישראל, תפיכם נשיכם בגרך אשר בקרב מחניך, וחוטב עציך עד שואב עמך. למה? לעברך בברית אדוני אלוהיך ובעלתו אשר אדוני אלוהיך קוראת עמך היום. הנה רבותיי, מגיע היום הגדול. יום של המלכה של המלך הגדול הגיבור והנורא הקדוש הוא. המלכת המלך. ראש השנה זה יום של המלכת המלך. וביום הזה הוא דן את בריאותיו. ביום הזה הקדוש ברוך הוא עושה משפט. הוא כמה רחמיו של הקדוש ברוך הוא גדולים. אומר המדרש, ביום שהמלך ממליכים אותו, הוא עושה לאנשים, מה הוא עושה אלה שיושבים בכלא? נותן חנינה. למה? זה יום של המלכות שלו, אז הוא חלק חנינות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בחר ביום, שהוא יום כזה, שהוא מולך, מגלה מלכותו, ויש לו את כל השמחה והרצון לחלק חנינה. אז יש לנו מצד אחד יום דין נורא, ומצד שני, איזה שמחה גדולה. המלכת המלך, והמלך מחלק חנינה. למי יחלק המלך חנינה? אם כבנים, אם כעבדים, אם כבנים רחמנים, ככם אבל בנים, כעבדים, אין לנו חיית אלויות. צריכים להתנהג כמו בנים. ועל בן יש רחמים גדולים. כל אחד ואחת מאיתנו, אתה תהיה בן מלך ואת בת המלך. כל אחד מאיתנו ישמור על המצוות, וימלא את הראש השנה בתורה, בספר תהילים, בתפילה, להיזהר מלשון הרע, להיזהר מרכילות כל השנה, בפרט ביום הזה. אנחנו למרסה, אבל אבא שלום כותב, ספר בו ישראל, הוא כותב, שמי שבראש השנה שעושה תענית דיבור, בשמיים, כשכולם נותן למקטרג לפתוח את הפה, אבל הוא שותה, גם אתה סתום את הפה. תבינו כמה הערך של היום הזה לשתוק. ולקרוא תהילים, כמובן, וכמה שאפשר למלא את היום הזה, בוודאי בתורה בירת שמיים, בשמחת היום, אסור לפקוד בתפילה, להיות שמח במלכות השם, ועל ידי שאדם שמח במלכות השם, הקדוש ברוך הוא עושה ככה, את השם האמרת היום, והשם ממירך. אתה עושה אותי, למעל החטיבה, אני עושה אותך חטיבה, ואז החטיבה, ודאי, שהקדוש ברוך הוא נותן לך, גוזר את האדם, לגזור את כולנו לחיים טובים, ארוכים ושלום, שנה טובה, גמר כתיבה וחתימה טובה, אמן כן יהי רצון.